אהלן, אני עמיקם, זה נתן, שלום. שנינו אנשי תעשיית הקולנוע בטלוויזיה, ולבד מזה אנחנו גם מדריכים נוער במסגרות של קידום נוער. לקבוצת קידום נוער מודיעין הגענו עם קונספט חדש, שבשורה התחתונה שלו מקצוענות והדבר האמיתי מהרגע הראשון. לומדים לכתוב תסריטים, לומדים לביים, לצלם, לערוך משיעור ראשון הכי טוב שאפשר ובצורה הכי מקצועית שאפשר. סדנה מעשית לחלוטין. בואו נראה קצת מהחומרים. שלום ג'. שלום. כמה זמן נמשכה הלחימה ומתי נגמרה המלחמה? המלחמה נמשכה 37 שנים, נגמרה בשנת 538. גוף, אדם, חיה, מפלצת. גוף, אדם, חיה, מפלצת. What's happening? You're a big coward. I don't want you here anymore. I'm a fucking coward now? Yeah, you're a coward. I'm a fucking coward? Come on! בואו, יש עוד מכות. רציתי לשאול מה בעצם גרם לך לבוא ולעשות את הסרט, כאילו, אוקיי, מסר חברתי, אבל חוץ מזה. אני חושב שאתה לא באמת יודע למה אתה מתחיל לעשות סרט מההתחלה. תשמע, זה 6 שנים של עבודה, זה קריאת תחת. זה לא סיפור על אחת מ10,000. זאת אומרת, אצלכם בכיתה, בתיכון, יש מישהי כזאת. ואצלי בתיכון הייתה מישהי כזאת, ואז כשהייתי בגילכם לא זיהיתי אותה. הייתה נראית לי שקופה. היום אנחנו נמצאים בקניון עזריאלי במודיעין. החנויות יפות, יש בגדים, יש מבחר. מה את הכי אוהבת? את החנות של האיפור כאן. רואים. תודה. האוכל פה מאוד טעים בקניון. יש באמת תוצרים מדהימים עם סרטים מרגשים, ואני רואה גם את המחויבות של בני הנוער להגיע למפגשים. ומשהו טוב קורה ביחידה בעקבות זה. כל מפגש פה נוסף כל פעם משהו חדש, וממש ממש תענוג לראות איך כל אחד מביא את עצמו. אני רואה את זה ממש כפרויקט שבו בני הנוער שמשתתפים כרגע הם אלה שילוו את המיומנות בהמשך, הם אלה שבעקבות זה יוכלו לצאת ולצלם ולהתפרנס מזה, ממש להיות מובילים, ואנחנו נשמע עליהם בכותרות הארציות. כל תרגיל שהם קיבלו, הם לקחו אותו עוד איזה מדרגה אחת קדימה, וזה הביא אותנו למחשבה לקחת אותם שלב אחד קדימה. כן, קראנו לזה שידורי נוער מודיעין, שזאת בעצם פלטפורמה של שידור באינטרנט באופן קבוע, מקום שבו הילדים יכולים לבוא לידי ביטוי ביכולות שלהם, ובעיקר בכישרון שגילינו בחבורה הנפלאה הזאת של הנערים. בוא נשמע איך החבר'ה הגיבו לרעיון הזה שלנו. ברוכים הבאים למהדורת החדשות של קידום נוער.
מודיעין. צריך תחנת שידורי נוער במודיעין בשביל להעביר לנערים את החדשות בצורה יותר מעניינת ויותר טובה בשפה שלהם. Hello, today I'm talking with John, which has 3 exciting movies coming out in cinemas today. אשכרה חדשות, אבל של דברים שיותר פונים לנוער, לא אתמול נהרגו 40,000 איש בפיגוע או משהו, יותר בקטע של מחר הלהקה הזאת והזאת מופיעה שם, או מחר הקבוצה הזאת משחקת נגד זאת. אוקיי, אז אני אוהב את ריאל מדריד, קבוצה שמגיעה מהעיר מדריד בספרד. הקבוצה המאותרת ביותר בתולדות הכדורגל הספרדי. ועכשיו נעבור לכתבה של דרה אהרוני שהייתה השבוע בברצלונה. קומדיה. פלקס! פלקס! קומדיה ישראלית. סאטירה. חיקוי של ביבי בארץ נהדרת. מצב האומה כזה. זה פשוט לא בסדר איך ש... פלקס! היום נגיד, אני צופה בערוץ אחד ואתה צופה בערוץ אחר, אבל כשיהיה משהו מקומי אז כולם יצפו בזה. חלומות שהם בהישג יד, זה לא משהו בשמיים. כל מה שאנחנו צריכים זה איזשהו ציוד צילום בסיסי, ציוד עריכה בסיסי, שבעזרתם הנוער הזה יביא לידי ביטוי את היכולות הגבוהות ובעיקר את הכישרון הנפלא שיש להם. ואנחנו קוראים לזה שידורי נוער מודיעין, אתר אינטרנט בעצם שבו ירוכזו העבודות שלהם שיצולמו בעיר מודיעין מכל התחומים שהם ירצו לעסוק בהם. ומה אנחנו בעצם מבקשים? מבקשים מימון לציוד הזה, ציוד באמת בסיסי, לא קפצנו גבוה מדי, יתחילו, יעבדו, יתקדמו, אז יוכלו להתקדם גם בעניין הזה. יש הזדמנות להיות שותפים איתנו, ביחד עם הנערים, בפרויקט טוב, פרויקט חשוב, ואנחנו צריכים את העזרה שלכם. תמכו בנוער של מודיעין.